לגבי הסימנים, יש עכשיו כל מיני סימנים, מה שאומרת הגמרא, שלעולם יהיה אדם רגיל, שיהיה על שולחנו בראש שנה, קרתי, סילקה, תמרה, ירקה וכו', לסימן הטבה. אז שואל המאזין, האם צריך שהסימנים הללו יהיו על השולחן? אז קודם כל צריך לדעת שהעניין הזה של הסימנים, אנחנו עושים את זה רק לסימן טוב באלמה. ברור שאם יכול להשיג שיהיה לו על השולחן, טוב שיהיה לו על השולחן. אבל לפעמים יש מצב שאין. אין מצב. אין לו להשיג רוביה. עכשיו הוא לא השיג רוביה. יכול להגיד את היהי רצון של הרוביה, גם שהרוביה לא פה. יש היום בעיה עם הראש. יש כאלו אנשים שמצליחים להשיג ראש כבש, ראש עיל, כדומה. יש גם ראש דג. וראש דג, יש בעיות של תולעים. קרפיון וכדומה, הוא מלא בתולעים. כל מיני דגים יש בהם בראש, הרבה מאוד בעיות. צריך, אם אדם קונה ראש דג, צריך לדעת מאיפה הוא קונה, שזה מפוקח מתולעים. עכשיו, בן אדם אין לו או לא השיג ראש דג. יכול להגיד שנהיה לראש שלו לזנב? יכול. לא חייב דווקא שזה על השולחן. כמובן, הגמרא אומרת בקריטות, י' ב' שלעולם יהיה אדם רגיל שיהיה על שולחנו. צריך להשתדל משהו יכול שזה יהיה על השולחן. ישנם אנשים, למשל, שלא אוהבים לאכול קרטי, לא אוהבים לאכול בצל ירוק, או שאין להם את המתכון שעושים עם הבצל ירוק איזושהי פשטידה או משהו כזה, אבל לא יודעים איך לאכול את התמרה. בן אדם חולה, סוכר, לא יכול לאכול תמר. יכול להגיד את האי רצון, את הכל, אין שום בעיה, בלי לאכול את הדבר הזה, זה רק יהי רצון, זה לא קשור לאכילה של הדבר. עכשיו, בקשר לסדר של הדברים, אנחנו נוהגים להתחיל עם התמר, לברך על זה בורא פרי העץ, על התמר, קודם כל עושים המוציא, זה דבר ראשון. אנחנו לא עושים את זה לפני המוציא, עושים את זה אחרי המוציא. עושים קידוש, אחרי זה עושים המוציא, אחרי אוכלים כזית, אחרי זה אנחנו עושים בורא פרי העץ על התמר. למה על התמר ולא על דברים אחרים שנמצאים על השולחן? מכיוון שאנחנו צריכים דבר שהוא לא בא בתוך הסעודה. אז אני לוקח תמר, אני פותח אותו לשתיים, התמר הזה שאני פותח אותו לשתיים, חצי אני אברך בורא פרי העץ, חצי אני אגיד עליו את את היהי רצון. לאחר מכן, אחרי זה אנחנו לוקחים את הרוביה, אחרי זה את הרוביה אנחנו אומרים שירבו זכויותינו תלבבנו, אחרי זה אנחנו לוקחים את הקרתי, שיקרתו איבנו וסננו, קרה, שזה דלעת, שיקראו לפניך זכיותינו, לאחר מכן את הרימון, את התפוח, יש כאלה שנוהגים לעשות את גם לקחת תריעה, שכביכול שנהיה קלים וזריזים במצוות. וגם עם גזר. גם גזר שתגזור עלינו טובות. גזרות טובות. אפשר לקחת הרבה מאוד דברים, כל דבר שסימנה טובה, תיקח, אדרבה, למה לא? ייקח מה שהוא רוצה, כל דבר שעושה לו סימן טוב, יגיד, יהי רצון, ייקח חבוש, יהי רצון שתחבוש את כל, את כל המחבלים בגיהני גיהנם. למה לא? יגיד, מה שרוצה, אין שום בעיה.